ועכשיו זה הזמן לדעת כבר מה צפוי לנו מהשמיים. האם את יודעת למה התכוונה זאת שאמרה שהחוכמה היא כמו מים? ונדמה שנהיינו בלת ברירה יותר ויותר קרובים. אנחנו כמו זוג לאור הסדרה פשוט הולכים והולכים. ולאור הדברים הפשוטים באמת אנחנו חיים את חיינו, למשל בלי הסברים, רק לקבל ולתת. זה לא קל, אבל מה יש עוד בינינו? אני נזכר לפעמים בילדות שהייתה לפני זמן המחשב וההייטק, על פסי הרכבת חכה לקטר, וכשהוא בא אני צועק. כן, היו אלה חיים טובים כמו שאומרים האופטימים, ולפעמים חיים מוזרים כך אומרים המיסטיקנים וסים. ואולי אלה חיים גדולים, הרי חיינו אותם בטירוף. סתכלי עליי ותראי קצת שמח, קצת עצוב. וכשאני שוב לובש את שמלה לבנה אתה שואל מה קרה לך ולנו? הרי פעם לבשת את אותה שמלה בנובמבר כשהתחתנו. כן, ברור לי שאת רוצה לפעמים לחזור אל הדברים שהיו. גם אני רוצה את אותם הדברים בגלל אותו הדבר בדיוק. כן, היו אלה חיים טובים כמו שאומרים האופטימים, ולפעמים חיים מוזרים כך אומרים המיסטיקנים בסין. ואולי אלה חיים גדולים, הרי חיינו אותם בטירוף. סתכלי עליי ותראי קצת שמח, קצת עצוב. ועכשיו אל תדבר, רק תבוא אליי בשקט בשקט בחדר כמו שני חברים שעבדו בחלל. שימי לב, כבר אמצע נובמבר שוב נופלים מעלים, זה הזמן השקט. מה צפוי לנו מחר לא נדע. אני עוטף אותך בחום ורוקד ומעביר לנו הודעה. כן, היו אלה חיים טובים כמו שאומרים האופטימים, ולפעמים חיים מוזרים כך אומרים המיסטיקנים מסבירים. ואולי אלה חיים גדולים, הרי חיינו אותם בטירוף. סתכלי עלינו ותראי קצת שמח, קצת עצוב. כי היו אלה חיים טובים כמו שאומרים האופטימים, ולפעמים חיים מוזרים כך אמרו לי המיסטיקנים הסינים. ואולי אלה חיים גדולים, הרי חיינו אותם בטירוף. סתכלי עלינו ותראי קצת שמח, קצת עצוב. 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 קצת שמח, קצת עצוב.